בעזרת השם, נעשה ונצליח. היום אנחנו נדבר על התמודדות בקשיים דתיים. השיעור היום היה בהצעת אשתי הרבנית שתחיה, ששאלת אותה על מה נמסור שיעור, איזה נושא נמסור שיעור. אז היא סיפרה לי שתי סיפורים שבעצם שהיא ראתה, שהתפרסמו, ששתי הסיפורים הללו הם בעצם גרמו לה להציע ש... לדבר על זה. שתי הסיפורים הם על קשיים דתיים שאנשים חוו, והם התפרסמו גם הסיפורים הללו ברשת, והסיבה שגרמה להם להתפשר קצת פה ושם על ענייני דת וכדומה, הייתה סיבה מאוד מאוד מסוימת, אבל שווה לשתי הסיפורים. ואנחנו נספר את הסיפור הראשון, את הסיפור השני. היא סיפרה לי שיש איזה יוטיוברית אחת, שהיא אישה שהיא דתייה, במסגרת הדתיות של יוטיוברית, כמה שהיא מרשה לעצמה להיות דתייה, שבעצם היא עשתה סרט, למה עברתי ממטפחת לפאה? ובסרט שם היא מסבירה שכל בוקר כשהייתה קמה, אז היא הייתה מסתכלת במראה ולא מאמינה איך אני נראית, בוכה, מצטערת, ואז היא החליטה, לא יכול להיות שאלוקים רוצה את זה. לא יכול להיות שאלוקים ירצה שאני אהיה ככה, שאני אראה ככה, שאני יחשוב ככה, שאני ארגיש ככה, לכן היא הורידה את המטפחת, שמה פאה עד המותניים, ועכשיו היא חושבת שכן, זה מה שאלוקים רצה. טוב, סיפור אחד. סיפור שני, על מה שיובל דיין, בריאיון שלו בטלוויזיה, זה גם סיפורי, אמר בטלוויזיה, אני סבלתי מהחברה החרדית, לא קיבלו אותי, לא התייחסו יפה, וכו' וכו', ולכן החלטנו שאנחנו מאמינים באלוקים, אבל אנחנו לא מאמינים שזה מה שאלוקים רוצה, שנחיה בצורה כזאת של סבל, שנחיה בצורה כזאת של קשיים, שנחיה בצורה כזאת של בעיות, ולכן החלטנו שאנחנו פורקים עול, עוזבים את הדרך הזאת, והולכים לדרך חדשה, דרך שמה שאנחנו נהנים, מה שאנחנו רוצים, מה שאנחנו אוהבים, וזאת היא הדרך שבטח אלוקים רוצה. ואנחנו מאמינים עדיין באלוקים. בעצם המחשבה הזאת, בשתי הסיפורים, יש בה כמה בעיות, כמה נקודות. נקודה ראשונה, שזה מאוד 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 חשוב, הנקודה הזאת, היא בעצם הגאווה התמונה בתוך הרעיון הזה. כשאתה יצור קטנטן ונאלך, ששן כואבת משביטה אותך, ציפורן חודרנית הורגת אותך, כאב בטן, חוץ מכבודכם, שלשולים הקאות, ממוטטים אותך, ועם המוח שלך האנושי אתה מחליט, רגע, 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 סטופ, אני מבין, אני יודע, אני חושב ואני בטוח, שזאת המחשבה של אלוקים, שזה הרצון של אלוקים, שלא יכול להיות שאלוקים ירצה שאני אהיה ככה, שאני אהיה בעצבות, שאני אהיה ככה, שאני אקבל ככה, לא יכול להיות. זאת אומרת, אתה בעצם מחליט שהמוח שלך הוא מוח אלוהי, שאתה במוח שלך הבנת את כל הגלקסיה, את כל היקום, את כל מכלול הבריאה, את כל הנקודות הכי קשות בבריאה, את האטומים, פרוטונים ואלקטרונים, מי מניע אותם, את כל הלוגיקה האנושית, הכל אתה מבין, הכל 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 אתה מבין, רק מה? הנקודה הזאת, למה אלוקים עשה לך קשיים בדרך שלו, של התורה, של הצניעות, של הקדושה, של הטהרה, זה אתה לא מבין. ולכן לא נראה לך, ובמוח שלך, במוח שלך,
בגאווה כל כך גדולה אתה מחליט, אדוני, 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 לא נראה לי שאלוקים רוצה את זה. לא נראה לי. זה מזכיר לי ממש סיפור, קצת משעשע אמנם, אבל זה סיפור שקרה. לפני כ-5-6 שנים דיברתי עם יהודי אחד שהיה נשוי לגויה, והסברתי לו כמה חומרה של הדבר, וכמה דברים חמורים כתוב על הדבר הזה, אפילו שהגויה היא אישה טובה ונפלאה, ויש לה מידות טובות, וחס ושלום לא, היא לא פרוצה. אבל יש בעיה שיהודי התחתן עם גויה, שגוי התחתן עם יהודייה, יש בעיה. אז כשהסברתי לו את מכלול הדברים, הוא אמר לי, תקשיב, לא נראה לי, לא נראה לי שדיברו על הגויה שלי. הם לא מכירים את הגויה שלי, הם לא מבינים ולא יודעים כמה היא טובה, לא נראה לי שדיברו על זה. אפילו שהזוהר כותב דברים נוראים על זה, אומר רבי שמעון ברוך הוא, לא הכיר את ה... לא הכיר אותה. זאת אומרת, המחשבה הזאת היא בעצם, אני בהבנה שלי, במוח שלי, בלוגיקה שלי, אומר, תקשיב, תקשיב, המחשבה האלוקית זה מה שאני חושב. אדם שאומר ככה, זה בעצם הוא לא מוכן לקבל עליו מרות של אלוקים. הוא לא מוכן לקבל עליו מרות של תורה ומצוות. הוא לא מוכן לקבל עליו שמישהו יגיד לו מה לעשות. הוא לא מאמין באמת באלוקים. אתם יודעים באיזה אלוקים הוא מאמין? באלוהים של הדעת שלו. אלוהי הדעת שלו, אלוהי השכל שלו, אלוהי מה שבא לי, ואלוהי כוח הרצון שלי. זה האלוהים שיש לו. זה מין עבודה זרה שהוא מבסט את עצמו ומתאים את עצמו בדבר הזה, וככה הוא מתחיל את החיים. אז זה הנקודה הראשונה, שיש גאווה נוראה במחשבה הזאת. לא נראה לי שאלוקים ירצה שאני אהיה בצורה כזאת, עם מקפחת, כי זה עושה אותי עצובה. לא נראה לי שאלוקים ירצה שאנחנו נסבול עד כדי כך מהחברה החרדית, ולכן אנחנו בוחרים לא להיות חרדים, מאמינים באלוקים, עם קוקו ככה גדול, ככה עגול פה, ועושים חילול השם בכל רשתות התקשורת, וזה נראה לו, זה רצון השם. אז בואו נלך רגע להיסטוריה, להיסטוריה היהודית. תפתחו את ספר התנך. בואו נראה אם אלוקים רוצה שיהיה לנו קשה, או לא רוצה שיהיה לנו קשה. אחרי שנוכיח אם הוא רוצה או לא רוצה, בואו נשאל למה. אבל עכשיו אנחנו בשלב הראשון, האם אלוקים רוצה שיהיה לנו קשה, או לא רוצה שיהיה לנו קשה. פרשת בראשית. אדם הראשון מצטווה לא לאכול מעץ הדעת. אלוקים הרי יודע עוד לפני שהוא חטא שהוא יחטא. יודע ולא קובע. אין סתירה בין הידיעה לבחירה. הוא יודע כי אצל הקדוש ברוך הוא אין מושג של זמן. אצל הקדוש ברוך הוא אין עבר או עתיד. הכל ובבת אחת. ולכן הקדוש ברוך הוא, בשעה שהוא ציווה אותו, לא לאכול מעץ הדעת, הוא כבר היה בעתיד, שאדם כבר אכל, הוא ידע את זה. והוא ידע שזה יהיה קשה לאדם הראשון, הוא ידע שזה יהיה קשה לחווה, והוא ידע שהנחש יפתה אותו. אבל בכל אופן אלוקים בא וציווה. אז אני שואל אתכם שאלה, למה אלוקים ציווה? למה לבוא ולעשות קשיים לאדם, שאתה יודע שהוא יקשה? למה לבוא ובכלל לצוות אותו משהו? בשביל מה? אדם הראשון, חטא, ובגללו הביא מיטה לעולם. בגלל החטא הזה עד היום אנחנו סובלים, אנחנו, כל מי שמת, בכל סוג של מוות, הכל מתחיל מסיבת חטא, אדם הראשון. בואו נמשיך הלאה, פרשת נוח. חיים קשים היו לנוח בטבע, 12 חודשים בטבע. אומר המדרש, וישאר אח נוח. למה קראו לו אח? למה הפסוק קורא לו אח נוח? וישאר נוח. אח זה רק. אז תגיד רק, מה זה אח? אח, אומר המדרש, שהיה גונח. נוח מסכן, גונח, כל היום בדבר, איי, איי, אח, אח, והיה יורק דם. יורק דם, לא היה לו בוקר ולא היה לו ערב, והיה צריך להכיל את הבהמות, את החיות, את העופות. אין מנוחה. היה יורק דם. זה וישאר אך נוח. למה לעשות חיים כאלה קשים לנוח? למה?
למה? אלוקים לא יכול להביא לו איזה צוללת, משהו ככה, the best, איזה אונייה כמו טיטניק, לא יכול לעשות איזה משהו, הרי אלוקים הוא נסגן מבינתנו. למה לבוא ולהכניס את נוח בטבע ענקית אמנם, אבל עם סירחון נורא, עם לחץ, עם בלגן, עם חיות, עם כל הזוועות שיש, מבחוץ קולות, ברקים, עניינים, מים חמים, כל הסבל הזה. אם נוח היה שואל את יובל דיין, או את האישה הזאת עם הפער, היא אומרת, רוצה, צא מהטבע. לא יכול להיות שאלוקים רוצה שאתה תהיה בטבע ותסבול. אבל אלוקים אמר, תעשה טבע. לא יכול להיות. אלוקים לא התכוון, שימו לב, אלוקים לא התכוון שיהיה לך כזה קשה. וזו הנקודה השנייה, שכשאתה אומר שאלוקים לא כלל אותך, ולא חשב על הכל, כי לא נראה לך שהוא רוצה את הדבר הזה, ומה שהוא כתב בתורה, זה חוץ ממך, אתה הופך את אלוקים לקטן, למוגבל, לאחד שחסר לו ידע, חסר לו מידע, שאתה לא היית ברדאר שלו, שאפשר לעקוף אותו, שאפשר לקחת את אלוקים, ולהפוך אותו למין קובייה קטנה כזאת, ולדחוף אותו באיזה נגירה. ולהוציא את עצמך מהמשחק. זה כפירה גדולה. ונוח נשאר בטבע, ואם הוא היה יוצא מהטבע, היה עובר על רצון השם, היה גם נאבד מהמבין. בוא נלך הלאה אצל אברהם אבינו. 10 ניסיונות התנסה אברהם אבינו ועמד בכולם, אומרת המשנה באבות. רגע, רגע. אתם יודעים איזה ניסיונות התנסה אברהם? אומר לו אלוקים, עקדת יצחק. קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. בואו נחשוב רגע. אברהם אבינו מחכה עד גיל 100, לא היה לו ילדים. משרה. שרה מחכה לפרי בטן בגיל 90, מזל טוב. כמה בכי, כמה קשיים, כמה השם ירחם, מי שיודע מה זה לחכות לפרי בטן. וכל הזוועה הזאת אלוקים אומר לו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. ניסיון או לא ניסיון? ניסיון זוועה. ניסיון קשה. למה לעשות לאברהם את הזוועה הזאת? עוד יותר. הרי אלוקים ידע שכשהוא מצווה אותו, הוא לא מצווה אותו לשחוט. ועלה הוא שם לעולה. רק תעלה אותו, תוריד אותו. אברהם לא הבין את זה, אברהם חשב לשחוט. למה לתת לאברהם את כל הפחד, את כל הסטרס הזה, את כל המחשבה, רגע, מה אלוקים רוצה ממני? כל הקונפליקט הזה, אתמול אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, שיצחק ממנו יהיה לי ילדים וממנו ימשיך קיום העולם שלי. ועכשיו אתה אומר לי להעלות אותו, כל הקונפליקט, כל הלחץ, כל למה? למה אתה משגע את אברהם? הבינו אלוקים, מה, משעמם לקדוש ברוך הוא חס ושלום? למה הוא עושה? עוד ניסיונות. 10 ניסיונות. אומר לאברהם, לך לך. מארצך. וממולדתך. ומבית אביך. אל הארץ אשר אראך. תלך. לאיזה ארץ? משהו אנונימי. לא מוכר, לא ידוע. רגע, רגע. אבל למה אלוקים? למה אתה לא יכול להפוך את הארץ שאני פה לטוב? למה אני צריך ללכת לגלות הזאת? ללכת להתלטל? בטלטולים, מגיעים למצרים, לוקחים את שרה, ויעללו אל פרעה, לוקחים את האישה שלו, שהוא כל כך אהב את שרה, שהייתה הכי יפה, הגמרא אומרת בבטרה, דף נ"ח, הכל בפני שרה, כי קוף בפני אדם. והמצרים אז שהיו שחורים עוד יותר, זה לא קוף, זה קוף של קוף, קוף בחזקת קוף. וראו את שרה, ישר אמרו, לקחו אותה לפרעה. לוקחים את שרה, אברהם אבינו אין לו מה לעשות, לא נלחם, אתה תלחם עכשיו נגד אומה שלמה. וניסיונות, ואחר כך עם אבי מלך, ועוד ניסיונות, זוועות. אברהם אבינו לא חשב לרגע, רגע, רגע, רגע. להרים את העיניים, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? תן לי מנוחה. ואברהם בכל התקופה הזאת, מגייר גרעינים, מפיץ את שם השם, לא חושב להרים ידיים, לא חושב להגיד, רגע, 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 סטופ, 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 בוא נעצור, החברה לא מקבלת אותי. לא יכול להיות שאלוקים ירצה שאני אמשיך להפיץ תורה, להפיץ יהדות, להפיץ
את שמו בעולם אם זרקו אותי בגיל 3 לכבשן האש, עם זה שאני צריך להילחם עם האימפריה הגדולה בעולם באותה תקופה, ואני ראש בראש עם נמרוד. ילד בגיל 3 ראש בראש עם נמרוד, שהמריד את כל העולם כולו, לכן נקרא שמו נמרוד, וזורקים את הילד הקטן אברהם אבינו לכבשן האש, ואברהם אבינו לא אמר, רגע, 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 האמונה שלי זה עד כבשן האש, לא נראה לי שאלוקים ירצה שאני אשרף על כבשן האש, כי השכל האנושי, הרי מה אלוקים רוצה? אלוקים לא יעדיף שאני אחיה, ואני אפיץ את שמו בעולם, אז אני אעשה כאילו עכשיו דאווין, אני אשתחווה לאש, כדי שאחר כך, אני במקום אחר, אני אפרסם את שמו בעולם. אין לאברהם אבינו דאווינים. אמת עד הסוף. ואמת השם לעולם, הללויה. הוא אמת עד הסוף. אז רגע, רגע, רגע. אבל קשה לי. קשה לי, קשה לי, קשה לי, קשה לי. אומר אלוקים, אין בעיה. עוד קושי. יצחק. בוחרים אותו לעקוד אותו. בגיל 37, שיא כוחו, בין 30 לקוח. היה יכול לתת לאבא שלו איזה מכה אחת להעיף אותו. אבא שלו אומר לו, זה רצון השם, הוא מקבל. פושט את הצוואר, קדימה, בבקשה. למה? יעקב, מסכן. כמה קשיים היו ליעקב, כמה קשיים היו ליעקב, כמה קשיים היו ליעקב, אבינו, רודף אותו, עשיו רוצה להרוג אותו, לבן הארמי, גם רוצה להרוג אותו, מחליף את משכורתו עשרת מונים, מחליף לו את הנשים, מתעלל בו. יוסף, נעלם לו, 22 שנה, דינה, אונסים אותה, זוועות מהילדים שלו, שמעון ולוי הולכים הורגים את כל, את כל העיר. ופחד, אחרתם אותי לאבישני, הוא אומר להם, מה אתם עושים? אתם, לא, לא חיים טובים. הוא אומר לפרעה, מעט ורעים היו שני ימי חיי ולא הגיעו לשני ימי אבותיי. סבן, למה יעקב אבינו לא אמר, רגע, רגע, סטופ, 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 ריבונו של עולם, אני מוריד את הכיפה, במקום הכיפה פה אני עושה איזה גולגול כזה, ואיזה קוקו, והולך מוצא לי איזה בחורה בת 27, ומתחיל את החיים. למה הוא לא אמר, רגע, רגע, קשה לי מדי. וכן הלאה והלאה. משה רבנו עבר קשיים. אין אדם שומר תורה ומצוות שאין לו קשיים. תשכחו מזה. למה קשיים? אין בעל תשובה שאין לו קשיים. אין בעל תשובה שאין לו התמודדויות. אין כזה דבר. ואם לא היה לך, תתכונן, לאט לאט. גם לך יהיה. אז קודם נחשוב לרגע, האם יש אדם בעולם שאין לו קשיים? רוב העולם יש להם קשיים. אז למה אתה הופך את הקשיים שלך בתור קשיים דתיים? הרי אם אתה מאמין באמונה שלמה שכמות הקשיים שלך היא מתוזמנת ומגודרת וממודדת. זאת אומרת, יש לה מידה. היא מדודה. אלוקים החליט ככה אתה תסבול. ולא יותר. מהחברה, מהרגש הפנימי, מהכעסים, מהלחצים הנפשיים, כל מכלול הדברים הללו. אז גם אם לא היית דתי, היית מקבל את זה במקום אחר. אלא מה? אתה לא מאמין. אז אתה גם כופר בנוסף לכל, גם בהשגחה פרטית. אנחנו נבוא עכשיו נעלה לשאלה, האם אלוקים רוצה קשיים או לא רוצה קשיים כבר האם? קשיים, קשיים, קשיים. אבל למה? ריבונו של עולם, למה? למה לא לתת לכל אחד איך שהוא נולד? איך שהוא נולד? איזה קרית, איזה נרגילה, נרגילה הללויה. איזה משרתים, תן לו לשבת תחת עץ קוקוס. תביא לו חלב קוקוס מוקצף. תביא לו איזה בוטנים כלואים. מה עוד אפשר? סטייקים? סטייקים. צולים לו בשר ומסננים לו יין. תן לו פינוקים. זה בעצם היה האדם הראשון לפני החילוץ. יושב, לומד תורה, נהנה מזיו השכינה, מסננים לו בשר, צולים לו בשר, מסננים לו יין. פינוקים, פינוקים, פינוקים. למה היום אנחנו לא? אם אתה רוצה שיהיה לך משרתים, שיצלו לך בשר ויסננו לך יין, אתה צריך להיפרד מאיזה 200, 300, 400, 500 שקלים במסעדה.
למה היום כל כך קשה כל דבר? ובכן, כדי לענות על זה, אנחנו צריכים לענות בעצם על הסיבה למה באנו לעולם. למה בכלל ברא אותנו בורא עולם? יש שם כל כך הרבה אנשים מדומיינים, מסכנים. הם פיתחו להם מין תיאוריה כזאת, מין אמונה כזאת. אין הבנה, אני לא יודעת, אנחנו, המוח של הבן אדם הוא מוגבל, המוח האנושי הוא מוגבל, לא יכול להיות שאנחנו יודעים למה באנו לעולם. אז בואו נחשוב לרגע. זה בעצם ההבנה שלכם. אז מה אתם אומרים? הם מאמינים בישות רוחנית. אבל הישות הרוחנית הזאת, היא באה ושמה אותנו פה בעולם, בלי שאנחנו נדע מה הסיבה, מה התכלית וכל הדברים הללו. אז בואו נחשוב לרגע, רגע. אם אותה ישות רוחנית בראה אותנו פה בעולם בלי סיבה, אז למה נתנה לנו שכל לשאול כל כך הרבה שאלות? למה? למה לא נבראנו כמו חתולים, כמו ג'ירפות? איזה עולם יפה היה בלי בני האדם? איזה עולם בראשיתי היה? אף אחד לא היה הורס את החור באוזון. לא היה מחלות. לא היה חיידקים, לא היה כל הזוועה שהעולם הולך ונהרס ומלחמות העולם היה נשאר בראשיתי בתארתו. לא היה מי שיזהם את העולם. האדם יצר את השטן הזה שחורב, שמחריב, הולך ומחריב את העולם. אז למה אנחנו בתור בני אדם צריכים להיות פה? בשביל מה אנחנו צריכים להיות פה? בשביל מה בורא העולם, אותו ישות רוחנית, באה ועושה את כל הבלגן הזה, בשביל מה אנחנו צריכים? שאלת השאלות, שאלת המיליון דולר, וזה הרבה יותר ממיליון דולר, כי זה החיים שלך, זה החיים שלך. ובכן, כדי לדעת את הנקודה הזאת, כבר הסברנו כמה פעמים. בורא העולם שבראת העולם לא היה צריך אותנו. בורא העולם הוא תכלית הטוב, הטוב והאמיתי. אבל טוב, חייב להיות במושג של מקבלי הטבה. יש בן אדם אומר, אני טוב, אני בן אדם טוב. מתי מתבטא הטובות שלך? כשיש מישהו להטיב איתו. כל זמן שאין מישהו להטיב איתו, חסר בטוב. זה לא שיש חיסרון לבורא עולם, אלא חלק מטובו זה להטיב. וכדי לקיים את ההטבה הזאת, הוא ברא אותנו. ברא את כל העולם כולו, את כל היוניברס, את כל הגלקסיות, כל מה שיש לנו כאן בעולם, ואמר, תקיימו תורה ומצוות שהם אלו, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי. תכלית העולם הזה לקיום שמירת תורה ומצוות. אם אתם תקיימו שמירת תורה ומצוות, תקבלו גם את העולם הזה, גם את העולם הזה. אבל העולם הזה, אומר, זה עולם המעשה. זה עולם הניסיונות. יש לכם קשיים, כשאתם הולכים ברחוב יש לכם קשיים, אל תסתכלו איפה שאתם רוצים. כשאתם מתחילים לדבר, אל תדברו מה שאתם רוצים. אפילו להריח, אסור, כל ריח. יש ריח של אישה שהיא אסורה לך, אסור לך להריח וליהנות מהריח. זה יכול לבוא ולגרום לך כל מיני דברים. זאת אומרת, אלוקים ברא את הבריאה, את מכלול הבריאה, בקשיים אינסופיים, בניסיונות אינסופיים. אתה רוצה לאכול בוטנים, תבדוק קודם כל תולעים, מעשרות, בורא פרי האדמה, לפני כן תבדוק של מי זה בכלל, אולי זה גזול, לקחת בלי רשות, אתה גזלן. יש אנשים הולכים לסופרמרקט, באים, לוקחים פיצוחים, מנשנשים, שבעים הולכים, אתה גנב. אבל אתה לא מתכוון לקנות. אסור לעשות את הדבר הזה. אז אלוקים עשה לך צעד, צעד, ועל כל צעד וצעד, תזכור את למה אתה כאן. ברכה ראשונה, ברכה אחרונה, תפילה בבוקר, תפילה בצהריים, תפילה בערב. והצעדים הללו בעצם גורמים לך, תזכור את מידית. אדוני, יש פה בוס לעולם. אני רוצה לקרוא לכם את דברי הרשב"א. הרשב"א היה לפני כ-850 שנה. הרשב"א
הרשב"א נקרא רבי שלמה בן אדרת. רבי שלמה בן אדרת היה יהודי קדוש, שהיה בקיא בכל החוכמות, גם בפילוסופיה, גם בכל החוכמות. והמיוחדות שלו, של הרשב"א, שלא היה פינה וזווית שהוא לא התעסק בה. אם זה כתיבת הלכה, אם זה פירושים, לשס, חיבור תשובות, הפצת תורה. ויש ספר שנקרא חידושי הרשב"א, פירושי האגדות. פירושי האגדות. הוא מפרש את האגדות שבתלמוד. הוא מפרש את הגמרא במסכת ברכות, בדף ו' עמוד ב'. אמר רב חלבו, אמר רב הונא, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה. אדם הרי צריך להתפלל שלושה פעמים ביום, שחרית, מנחה, ערבית. אומר, כשאתה מתפלל את התפילות, תיזהר מאוד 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 בתפילת המנחה. אומר, מה מיוחד בתפילת המנחה? אז אחרי שבעצם הרשב"א כותב את כל הסיפור, שהיה לאליהו הנביא נביאי הבעל, מה היה נקודת המחלוקת? נביאי הבעל, לא שהם כפרו באלוקים, הם האמינו באלוקים, אבל הם אמרו, אלוקים הוא כל כך גדול, להתעסק בפרטים הקטנים. שוב פעם, הם נכנסו למחשבה האלוקית, הם חשבו שהם מבינים את המחשבה האלוקית, ולא נראה לנו, במחשבה שלנו, שאלוקים יעניין אותו, אם אני אוכל בוטן מאוסר או לא מאוסר. לכן הם אמרו, לא יכול להיות שלא יהיה מתווכים, שלא יהיה סגן, שלא יהיה מישהו, לכן הם לקחו להם כל מיני פסילים לעבוד אותם, כדי לשמש בתור מתקשרים למלך הגדול. על ידי זה שהם רוממו במוח שלהם המעוות את אלוקים בצורה בלתי הגיונית, אז הם אמרו, זה לא נראה לי שאלוקים יקבל את מה אותנו, בתור אותנו. צריכים מגשר, צריכים מקשר. והם כפרו בכל הדברים הללו שהקדוש ברוך הוא לא בקיא בהשגחה פרטית, כי זה לא בשבילו, זה לא מעניין אותו, וכן הלאה וכן הלאה. ולכן אומר אליהו הנביא לנביאי הבעל, אתם מאמינים במישהו, בישות, שמשמשת את הקדוש ברוך הוא, ככה אתם חושבים. ואם כן, הישות הזאת היא מוגבלת או לא מוגבלת? אם היא מוגבלת, אז יש מישהו שמגביל אותה. למה מישהו שמגביל אותה, אכפת לו ממנה? אם היא אחראית על כל מיני דברים שלא אכפת. אנחנו ממשיכים בשיעור, כמובן שיש הפרעות בכל דבר טוב. אז היינו בסיפור הזה של נביאי הבעל. ואומר אליהו לנביאי הבעל, אם אתם מאמינים שיש ישות רוחנית שהוא אחראי על כל הדברים הלא מעניינים, כביכול את אלוקים, ואלוקים הוא מעליו, אז רגע, אז אלוקים הוא אחראי על מישהו שאחראי על כל הדברים הלא מעניינים, אז למה צריך אותו? למה אלוקים לבד לא יכול להיות? ובעצם המחשבה הזאת של נביאי הבעל באה ולקחה את העם באותה תקופה וסחפה אותם. שבעצם הם מבינים את המחשבה של אלוקים, ולא יכול להיות שאלוקים מתעסק בפרטים הקטנים. ואליהו הנביא בא ואומר לנביאי הבעל, תצעקו חזק, אחרי שהם עשו את הניסיון, אמר אליהו הנביא, אני אעשה קורבן, אתם תעשו קורבן למי שירד אש מהשמיים, הוא האש, הוא האמיתי. אז אומר אליהו הנביא לנביא הבעל, אחרי שהם לקחו את הקורבן שלהם, אומר אליהו הנביא, אולי הנביא הבעל שלכם, הבעל, זה שאתם עובדים אותו, הישות הרוחנות הזאת שאתם רוצים בעצם שהיא תהיה מקשרת ביניכם לבין אלוקים, אולי הוא הלך לשירותים, אולי הוא יושן, תצעקו חזק. למה אליהו אומר להם את זה? אליהו אומר להם את זה בעצם כי, תבינו, הישות שלכם היא מוגבלת. אם היא מוגבלת, אז למה אתם עובדים את המוגבלות? תלכו ותעבדו את העיקר. אותו דבר, גם אדם. האדם היום נמצא בחיים שלו. הוא מכניס את האלוקים למוח שלו. ואז הוא אומר, מה שלא נראה לי לא יכול להיות שאלוקים יצווה אותי. אז אתה עובד את עצמך, אתה עובד אלוהים מוגבל, אתה עובד אלוהים אחרים, אתה לא עובד אותך. אם אתה מאמין בתורה, מאמין בספר התנ"ך, אז נגמר פה הסיפור.
אומר הרשב"א, זה ההסבר שאמר רבי חלבו. פה בגמרא בברכות. אמר רב חלבו, אמר רבונה, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה, ואני אקרא לכם את לשונו. על כן אמר כאן רבי חלבו, שצריך להיות זהיר בתפילת המנחה, להודות לפניו יתברך. באמצע היום, באמצע עסקים, באמצע הביזנס, מנחה זה אמצע היום. להודות לפניו יתברך שהוא אדון הכל, ומשגיח בכל. ומאיתו נבקש הרחמים וההצלחה שהוא המשגיח והעונה. כדרך שעשה אליהו. תזכורת קריטית באמצע היום, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה. ועל כן נבחר הזמן ההוא לתפילה, כי אז יוודע כי השער מקבלי השינוי, והוא יתברך המנהיג האמיתי. אומר, כל השער, כל הבריאה פה, כולם מקבלים שינוי, כולם יכולים להשתנות. מה הראיה? אני לא מתפלל עליהם. אמצע היום אני עוזב את כולם, את הבוס שלי, את הפקידים בבנק, את הלקוחות, את כל ההפרעות מסביב, כל מישהו שאולי, אולי, אולי יש איזה תקווה שאני יכול לקבל ממנו איזה כוח, איזה כסף, איזה פרנסה, איזה הצלחה, עוזב את כולם, פונה לבורא. ואני מודיע כי השאר מקבלי שינוי, רק הבורא יתברך. הוא המנהיג האמיתי. זה בעצם הרעיון של החיים שלנו כאן. החיים שלנו כאן. זה בעצם הרעיון של החיים שלנו כאן, החיים שלנו כאן בבריאה הזאת. הם חיים מלאים בניסיונות. הם חיים מלאים בעבודה. הם חיים מלאים בקשיים. וזה למה? כדי לעורר אותנו וכדי להגיד לנו, תשים לב, אתה נשלחת פה כנציג. אתה נשלחת פה כנציג, אתה נשלחת פה כאחד יחיד ומיוחד. מתוך מיליארדים. הקדוש ברוך הוא בחר אחד אחד עם פינצטה בתור העם היהודי. כדי שתכיר בעובדה המיוחדת שבורא עולם ברא אותך, בחר בך ורצה אותך. זה ההבדל בין אדם מאמין לאדם שלא מאמין. אדם שמאמין, אבל אמונה אמיתית, לא אמונה מדומיינת. לא אמונה שכן, כן, אני מאמין עד הרגע שקשה לי. לא אמונה כזאת ש... אין מה לעשות. אמונה, בוא נקרא לזה אמונה עד הקטע שאני באמת צריך להאמין. אמונה אמיתית. אמונה אמיתית. אתה יודע מה זה אמונה אמיתית? אמונה אמיתית זה כשאתה מבין שגם שקשה לך, זה מה שאלוקים מצווה אותך. אלוקים בא נתן לנו מצוות. לא היה יותר קל לצוות אותנו ללכת בשבת לחוף הים? למה אלוקים בא ואומר לנו את הדברים הללו? כי אלוקים אומר, אני בראתי לכם יצר הרע אחור, אני בראתי לכם מישהו שיתנגד לרצונות שלכם, מישהו שיתנגד ויפריע לכם. אני בראתי אותו, ואני רוצה שתתגברו. זה בדיוק מה שהיה לאדם הראשון. בראתי אותך, ואני רוצה שאתה תתגבר ותעמוד בדבר הזה. ואפילו שהקדוש ברוך הוא ידע, כמו שאמרנו, שהאדם הראשון לא יעמוד בו, אבל הוא רצה ללמד אותנו עד היום, שהאדם הראשון שנברא בעולם הוא לא נברא בשביל פיקניק. הוא לא נברא בשביל צולים לו בשר ומסננים לו יין. הוא נברא בשביל להתמודד ובשביל קשיים, וגם אם הוא נכשל, חוזרים בתשובה. כמו שאדם הראשון עשה בתשובה. חזר בתשובה. וזה בעצם התכלית. זה הסיבה גם היה קשיים לנוח. נוח, סבל בטבע. למה? תוציא אותו לאיזה נופש, איזה וויקנד, איזה חופשה. למה? למה אתה שם אותו בטבע? אדוני, תבין, לא באת לכאן לעולם הזה לנפוש. פה זה עולם המעשה. יכול להיות שיהיה לך חיים טובים, אבל התכלית פה זה עולם המעשה. התכלית פה זה עולם המעשה. ואם כאן זה עולם המעשה, אתה לא אגואיסט, אתה לא דואג רק לך. במיוחד שבחוץ אנשים נהרגים מהמבול, אתה לא תלך לוויקן. לכן נוח סבן. והראה שבאמת הוא הבין את התכלית שלו. לבוא ולעשות חסד עם הבריאות, לעשות חסד עם החתול, עם היתוש, עם הלטאה, עם התנשמת, לא משנה עם מי. עם בעלי חיים גם. וזה החסד שהוא עשה עם בעלי חיים, הוא הראה שהוא הבין את התכלית. אנחנו כאן כדי לעבוד, לא כדי לנוח. זה לא אומר שאנחנו לא ננוח, זה לא אומר שאסור לאכול סטייקים, אבל זה בעצם התכלית, הסיבה לעצם הימצאותנו כאן. זה הסיבה שהניסיונות לאברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא נותן ניסיון לאדם כדי שתעלה עליו. ובאמת ניסיון הוא קשה.
יש אנשים יש להם ניסיונות, השם ירחם. ניסיונות קשים, קשים, קשים. אבל בסדר, נפלת, תקום. אותו דבר גם, זה יובל דיין. נפלת, תקום. היה קשה. הלאה. הקדוש ברוך הוא לא מתרגש מנפילות. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאתה תתרגש מנפילות. הוא רוצה שתתרומם ותמשיך הלאה והלאה בחיים. זה התכלית, זה היסוד. בשביל זה אנחנו כאן. ולכן אדם שיש לו קשיים בדת, מצוין, זה הסימן שאתה התקבלת ליחידת דובדבנים. יחידת דובדבן. אתה הדובדבן של הקצפת. אתה התקבלת לשייטת 13. אבל זה קשה. נכון, זה מה שאלוקים רוצה. רוצה שיהיה לך קשה ואתה תתגבר. נפלת, תקום, נפלת, תקום. אל תרים ידיים. זה הרעיון שאנחנו באים ללמוד בכל פרט. מי שיסתכל לקראת ההיסטוריה, יראה כמה תנאים, כמה אמוראים, היה להם חיים קשים כאן עם רבי עקיבא. איזה עניות, רבי עקיבא בא לתשובה, הוא בא ללמוד תורה, תן לו מיליון דולר על ההתחלה. תקל עליו, ירק דם רבי עקיבא, ירק דם. ירק דם, לא היה לו כסף אפילו להדליק נרות, להדליק שמן. ירק דם עד שהוא נהיה רבי עקיבא, ואז הוא יתעשר. למה? כי העולם הזה הוא עולם המעשה. אדם רוצה לבנות בניין שנייה אחת. אין כזה דבר. אתה רוצה להצליח עם עבודה תמידית. תשקיע רק עם הצלחה. תשקיע רק עם עוד עבודה, ועוד עבודה, ועוד עבודה, ועוד עבודה. רק ככה תקים בניין. בלי השקעה, הבניין לא ייוולד מעצמו. השקעה תמידית, היא תבנה אותך. לא להתרגש מנפילות, להמשיך לבנות את עצמנו, תבנה את עצמך, ובעזרת השם כולנו נגדל מהקשיים עליו. ואם היינו יודעים כמה הקשיים כשאנחנו מתגברים עליהם מעלים אותנו, היינו מבקשים את הקשיים. אבל לא, זה עד כאן, עד כאן. ניסיונות אנחנו לא מבקשים, אבל זה בעצם התכלית. אל תתיימר לדעת מה אלוקים רוצה, מה אלוקים לא רוצה. הוא כתב את זה במפורש בתורה. אל תתיימר להגיד שאם קשה לך, אלוקים לא רוצה אותך. תעשה מה שהוא רוצה ורק על זה תשמח שהוא בחר בך, שהוא בחר בך לשייטת 13. ברכה והצלחה ובשורות טובות.